שלושה חודשים לבחירות לרשויות המקומיות וברוב הערים והמועצות אפשר כבר לראות קרבות מרתקים. דווקא בנצרת הגדולה בערי הצפון אין כרגע קרב מסיבה פשוטה. אין מועמדים כלל. יעל געתון על עיר שמחכה למועמד. נדמה שאווירת הבחירות החגיגית פוסחת על נצרת. אין שלטים ברחובות ואין מועמדים לרשות העיר. שלושה חודשים לפני הבחירות התושבים בוחרים בייאוש. אני לא מצביע לאף אחד השנה. למה? אני לא מרוצה. לא מרוצה מהניהול של העירייה. אף אחד לא מתאים. אף אחד לא מתאים. את רואה פה בעיר יש שלטים? אין. אף פעם. אין, אף מועמד עדיין יש. אולי עדיין הם מתלבטים. אולי יש להם משהו בפנים. הכל אינטרס, לא עושים שום דבר. כל אחד עושה למפלגה שלו, לחברים שלו, הקרובים שלו. ברחוב אם כן מיואשים, רבים סרבו להתראיין, אולי בגלל ההגמוניה של חדש, תנועת חזית נצרת הדמוקרטית בעיר, ואולי מסיבות אחרות. אז פנינו לזקן השבט. פאוזי אבו דובאי, יליד העיר, באמצע שנות ה-70 לחייו. הוא מכיר את ראש העירייה המכהן, רמז ג'רייסי, והוא הכיר את אופיק זיאד, ראש העיר המיתולוגי של נצרת, שנהרג בתאונת דרכים. לו היה בחיים, אומרים בעיר, היה עדיין מכהן. הכרת את אופיק זיאד? שיחקנו יחד בילדות. הוא יותר גדול ממני בשש שנים, שבע שנים, אבל אני שיחקתי אותו גולות. גולות, בזמן המנדט. מי הולך להיות ראש העיר? ג'רייסי. אבל הוא לא רוצה. הוא לא רוצה, אני אכריך אותו. הוא לא רוצה להתמודד לראשות. הוא לא רוצה, אבל אני חושב אין מחליף. יש הרבה אנשים טובים במפלגה, אבל אין יותר טוב ממנו. ויש זמן לבחירות. אני מנסה לשבת איתו ולדבר אותו שהוא חייב לרדת. לא בטוח שאבו דובאי ישכנע את ראש העיר לרדת מרעיון ההתפטרות, אבל ייתכן שהוא ישתכנע בדרכים אחרות. אחרי הכל הוא עדיין לא היה מוכן להצהיר למצלמה שאינו מתכוון להתמודד. אצלנו לא מתראיינים קודם כל בתקשורת, אלא באים למוסדות ומגישים את המועמדות, אחר כך אנחנו מודעים לכולם. יש מועמדים לרשות העיר? ודאי, יהיו מועמדים. ואנחנו מבחינתנו, מבחינת חזית נצרת הדמוקרטית, יש לנו את המוסדות שלנו, יש לנו את התקנון שלנו, ויש לנו את לוח הזמנים, ואנחנו פועלים בהתאם. ובינתיים, במקום שלטים ברחובות, החל החרושת שמועות. המרכזית שבהן היא שממלא מקום ראש העירייה אלי סלם, מבקש להתפלג מהחזית הדמוקרטית ולהתמודד עצמאית. זו אינה השמועה היחידה, אבל בינתיים, שום דבר אינו רשמי, אף אחד לא הציב מועמדות. הם מחכים לראות מי המועמד שלנו, המועמד של החזית. סגן ראש העיר אלי סלם מתכוון להתפלג מראש העיר ולהתמודד באופן עצמאי? אי אפשר לבנות עמדה שלמה מושלמת על שמועות, על סמך שמועות, אבל אנחנו, כמו שאמרתי, יש תאריכים קובעים והכל יתפרר בימים הקרובים. הייתי מקווה מאוד שהוא יישאר בחזית ללא תלות אם יהיה מועמד או לא יהיה מועמד. אז בינתיים הכל שמועות, ובין אם הדברים יתממשו או לא, דבר אחד בטוח, ב-22 באוקטובר, נצרת תיגש לקלפי. אז נצרת תיגש לקלפי, אנחנו אומרים ערב טוב ליעל געתון, מה בדיוק יקרה שם? כן, שלום טניה. יהיו בחירות. אנחנו מנחשים שכפי שהיה עד כה, ג'רייסה יתמודד ואף יזכה. חשוב לומר שג'רייסה הוא ראש עיר מאוד מוערך, שעומד בראש חזית נצרת הדמוקרטית, כלומר חדש. בבחירות הקודמות התנועה שבראשותו קיבלה 10 מנדטים. עוד נתון מעניין, למעלה מ-70% מבעלי זכות הבחירה בעיר הצביעו. כהונתו של ג'רייסה החלה עוד בשנות ה-90 של המאה הקודמת, נציג חדש שנמצאת בשלטון העיר עוד משנת 75. עוד בשלהי שנות ה-70 כיהן ג'רייסה כסגנו של ראש העירייה המיתולוגית אופיק זיאד, וכשזה נהרג בתאונת דרכים מונה למחליפו. כעת הוא מבקש לפרוש. עוד בעיר פעילים בלד, נצרת המאוחדת והתנועה האסלאמית הדרומית. אף אחת מהתנועות האלה לא הציבה בינתיים מועמד לרשות העיר, ושום דבר אינו רשמי. בינתיים. עד כאן מהעמק. תודה יעל.